אז מה, איך החיים עם מיקה בבית בשבועיים האחרונים? כפי שאת רק אוהבים. כן. גם אותך היא שורטת? או, אבל אני סולחת לה. מפתחים עם הזמן עמידות לזה, האור נהיה עבה יותר. אבל את יודעת מה הכי מגניב? שכשהיא באה אליך בלילה והיא מתקרבלת לך בין הידיים, זהו. וזה כמו שציפית, שאת תתקרבלי ככה עם החתולה שלה. היא חיים שלי. איך את מסתדרת איתה? יש בעיות בינתיים? יש לנו כמה קשיי הסתגלות אחת לשנייה. היא אוהבת להשתלט לי על המיטה. היא אוהבת לאכול לי את היוגורט. רגע, מה זה אומר להשתלט על המיטה? מה היא עושה? אם אני רוצה, את יודעת, לשים סדינים או לכסות את המיטה, אז היא חייבת להפריע לי, ואז אי אפשר לעשות את זה. אם אני רוצה לישון, אז אני מוצאת את עצמי באמצע הלילה באיזה פינה נידחת. אם את רוצה לדבר, היא נושכת לך את האצבעות. בדיוק. מה לגבי אוכל אמרת? יוגורט. היא אוכלת לי את היוגורט. אוכלת לך את היוגורט. היא אוכלת לי את היוגורט. כשלה יש אוכל של חתולים. היא נורא אוהבת את היוגורט. תראי, יכול להיות שפשוט בשביל זה נצטרך שוב לקרוא למומחה. מי צריך אותי? שלום, מה שלומכם? איך גדלנו? מה שלומך? אני מצוין, ואיך אתם? זקוקים לך. בואו נדבר, בואו נדבר. טוב, אורי, אנחנו כבר כמה זמן שיוליה עם מיקה, התגברה על חלק מהקשיים, היית פעם שעברה, הסברת לה איפה לשים את האוכל, איפה לשים את זה, אבל עדיין, אתה יודע, יש לה קצת בעיות התנהגות. טוב, אנחנו צריכים להבין שהיא עדיין תינוקת, כן. והיא תהיה ככה לפחות עד גיל שנה, שנה וחצי. היא אוכלת לי את היוגורט. לא בסדר. חתולים מגיל 8 שבועות, ברגע שהם יתנתקו מהאימא, ינקו חלב, הם עוברים תהליך שנקרא גמילה, מפסיקים לאכול מזון, מוצרי חלב, ועוברים לאוכל יבש, אוכל על בסיס של חלבונים מהחי והצומח. מה היא צריכה לעשות אז כשהיא אוכלת יוגורט, ומיקה מתגנבת ומתלקקת לדחוף לה? אותה, להתעלם מזה, זאת בעיה התנהגותית. היא באה אלייך, מתחנפת, מלקקת, באותו רגע היא קיבלה פרס להתנהגות הלא טובה. אבל אני יכולה להגיד לנו... את יכולה. לא לתת מוצרי חלב, גבינה ובכלל שאריות מהבית. מה לגבי כל הבעיות שינה הקשות של יוליה? היא מנסה להירדם ומיקה לוקחת את השמיכה. כן, חתולים אוהבים לאכול בלילה, לשחק בלילה, להסתובב בלילה, אבל ככל שהם מתבגרים, התופעה הזו תלך והיא תימנע מלהתעסק איתך, היא תעשה את זה לבד. אוקיי, אתה חושב שצריך לקחת אותה לווטרינר, לאיזו בדיקה כללית או משהו? כן. צריכים לפנות לווטרינר המטפל, והוא בונה תוכנית חיסונים ותוכנית ביקורים, שלפי תזמון. הוא מזמין אותך ואומר לך מתי לבוא לטיפול כזה ואחר, בוודאי. מצוין, מיקה, אנחנו הולכים לווטרינר, סבבה מצידך. אוי, איך היא מאושרת. אוי, היא רוקדת את ריקוד השמחה שלה. בוא נלך לווטרינר. קדימה. שלום. היי. נעים מאוד, אני דוקטור שרון. ברוכים הבאים למרכז הרפואה וטרינרית. זאת מיקה? שלום מיקה, מה שלומך? יוליה רק עכשיו אימצה אותה, לפני ממש כמה ימים. ואנחנו לא כך יודעים מה עושים איתה, בדיוק. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפתח היום כרטיס, שבעצם בכרטיס הזה אנחנו נתחיל לרשום את כל הפרטים של מיקה, מא' ועד ת'. מבחינתי היום נכנסת למין מעקב רפואי, קופת חולים מכבי. אנחנו היום נחסן אותה את החיסון הראשון שלה, היא בעצם תקבל את החיסון המרובע הראשון שלה. זה כואב החיסון הזה? חיסון זה לא כואב יותר מדקירה קטנה, זה אפילו חיסון הרבה פחות כואב ממה שילדים חוטפים בגיל שנה. באמת? כי בעצם זה מתחת לאור, וזו דקירה שהיא הרבה פחות מדקירה של יתוש. בוא תעשה במחיר מבצע לי וליוליה, גם חיסון 1, 2, 3. אין בעיה, זה כולל במרובע. עכשיו, באופן עקרוני, אנחנו בעצם ניפגש, היום זה המפגש הראשון, אנחנו ניקח כמה מידות ראשוניות, ניקח את המשקל שלה וניקח את הגודל והגובה. במפגש הבא זה בעוד חודש, נקבל 2 חיסוני מרובע, שהחיסון השני זה נקרא זריקת דחף שנייה. ותגיד, מתי צריך לחזור? כל כמה זמן צריך לקחת את החתולה לווטרינר? באופן עקרוני, לחתולה בוגרת פעם בשנה לבדיקה שגרתית זה בסדר גמור, ובשנה הראשונה נפגשים קצת יותר. זאת אומרת, לפחות 3 או 4 פעמים בשנה הראשונה,
עד שאנחנו עושים את מעקבי המשקל, להבין שהכל בסדר. כשהם בוגרים כבר, חתול זה חיה שבאמת לא מצריכה הרבה התעסקות. זה מאוד מאוד נוח לגדל חתול. זהו, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל מאיזושהי בדיקה פיזיקלית ראשונית, זה איזושהי בדיקה של לנסות לגלות דברים כלפי חוץ, ונראה. טוב. יאללה, טוב, בסדר, עד כאן. מה שאנחנו בודקים עכשיו זה גם מה שנקרא קרדיות אוזניים. אפשר לראות קרציות ותולעים בעין לא מזוינת? כן, אבל לא כל דבר. טוב, אז בעצם בבדיקה שגרתית הכל נראה בסדר גמור. מה שנעשה עכשיו, אני אתן כבר את החיסון הראשון. אוי, השם ישמור. עכשיו אנחנו נותנים לזריקה נגד תולעים. נגד תולעים. מוכנים? 3, 2, 1. כל הכבוד, ילדה טובה. אנחנו צריכות יותר הרגעה מאשר מיקה. אני עכשיו מיקה, ואת צריכה להגיד לי, לא משנה כמה חמודה אני אראה לך, אוקיי? אוקיי. ואני אראה לך חמודה. אוקיי? מוכנה? לא. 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 יפה מאוד. כל הכבוד. והדבר הכי חשוב זה תיק נסיעה שאתם מקבלים מתנה מרועי אלקנים. מיקה, את יכולה לחזור בבקשה? שיש לכם פה בפנים איפה לשים את מיקה. אוי, זה מגניב. יאללה. וזה בשביל שלא תצטרך להיבהל מכל האוטובוסים שיש בעיר. יש לכם פה הרבה תאים נחמדים וכל מיני כאלה. זה כמו ארון של קוסמים. האמת שהיא כבר ממש לא בעניין שלי, כבר הלכה לישון בתוך התיק. זה הולך ליוטיוב הקטע. כן, לא, מיקה יודעת לשווק את עצמך.